אני יונית. היום אנחנו נדבר על הבורגנים. אז בעצם, מי אלה הבורגנים? הם אנשים שעבדו בעיר. למשל, סוחרים, זונות, בעלי בתי מלאכה, רופאים ועוד. אז בואו נציג לכם קצת. דוגמה קטנה. הנה הזונה. חמוד עלה, אני לוקחת 250 שקל לשעה, וזה לא כולל תוספות. הנה הסוחר. חמוד עלה, רוצה אישור לאיחורים? חומר חדש. אז מה לבשו בעצם בימי הביניים? הם לבשו בגדים נורא דחוסים ומבד מאוד כבד. אז בעצם הם מנעו מריחות לצאת. בואו נראה לכם מה קרה אם הבגדים היו כמו שלנו. חולצות, שטיחים, בדים. שלום. שלום. יש לי פה הרבה בדים. מה אתה רוצה? אוקיי, רפואת ימי הביניים היא הייתה בעצם רפואה דתית, שהתבססה על הדת הנוצרית, על אמונה ועל תקווה. אלוהים הוא גדול. כן בבקשה, מה הבעיה? אני לא מבינה אותך. בוא נתפלל ביחד, לאל. בוא נרגע. האל יעזור לנו. בוא נתפלל. להתפלל. אתה לא מתפלל. האל. הנפחים היה מקצוע מאוד מאוד נפוץ בימי הביניים. אל תבכי. זה מבט ראשוני. אני אפתח לכם את התחת, חבל. אתה לא רוצה? חבל, אני אפריח לכם את השושנה לכולם. די כבר לצלם, נו. ג'ים, מסכים בגשר. אני לא... די, נו, הוא לא מפסיק לצלם. אני פונה לכל חברי הכיתה. רן כל הזמן מצלם אותנו, זה לא בסדר. זה בסדר. גם יש... חתולה כזה. אולי סבבה? לא. חמוד עלה. אז זה סובר לי כזה, נוכל לדעת שזה עושה לי תחת? תמחק. מקווה שנהנתם.